אז ככה, רובנו לא באמת עוצרים לחשוב על זה, אבל מאחורי כל בייס שאנחנו לוקחים, יש עולם שלם של כללים וחוקים בלתי נראים. היום אנחנו עושים משהו קצת אחר. קיבלנו הצצה נדירה לתוך מדריך בטיחות פנימי של מפעל מזון, ואנחנו הולכים לגלות ביחד מה באמת צריך לקרות, כדי שהאוכל שלנו יגיע אלינו בטוח. אז הנה מפת הדרכים שלנו. נתחיל מהכי בסיסי שיש, בטיחות האנשים שעובדים שם. אחר כך נצלול למלחמה באויבים הבלתי נראים, כלומר היגיינת מזון. נראה איך מתמודדים עם סיכונים מאוד ספציפיים כמו אלרגנים, נבדוק מה קורה כשצריך להגיב במצב חירום, ובסוף נבין מה הפילוסופיה הגדולה שבעצם מחברת את כל הנקודות האלה. טוב, אז מאיפה מתחילים את כל המבצע המורכב הזה? האמת, מהמקום הכי הגיוני. לפני שדואגים למוצר, חייבים לדאוג לאנשים שמייצרים אותו, אז התחנה הראשונה שלנו היא בטיחות העובדים. תחשבו רגע על הסביבה הזאת. זה מקום שמלא בסכנות שאפשר ממש לראות בעיניים. אנחנו מדברים פה על מכונות ענק, מלגזות שזזות בלי הפסקה, פסי ייצור מהירים. אז השאלה הראשונה והכי דחופה היא די פשוטה. איך בכלל מונעים תאונות במקום כזה? והתשובה מסתבר מתחילה בחוקים נוקשים, ממש כמו חוקי תנועה בכביש סואן. אין פה מקום לאלתורים ולקיצורי דרך. הכל מבוסס על הכשרה, על רישיונות ועל מודעות מידית לסביבה. שימו לב לכלל האחרון. זה נשמע אולי ברור, אבל ברגע האמת, לדעת איפה כפתור החירום נמצא, יכול להיות ההבדל בין כמעט תאונה לבין אסון. עכשיו, מה שמעניין זה שהם לא סומכים רק על התנהגות נכונה של אנשים. יש פה עוד שכבת הגנה, שכבה פיזית. תחשבו על זה כמו שריון אישי לכל עובד. נעלי בטיחות, כפפות, משקפי מגן, כל אלה הם לא המלצה, הם חלק בלתי נפרד מהעבודה. זה קו הגנה נוסף בין העובד לבין הסכנה. אוקיי, אז אחרי שווידענו שהעובדים מוגנים מהסכנות הפיזיות, הגלויות לעין, הגיע הזמן לעבור לאויב שהוא הרבה יותר ערמומי, האיומים הבלתי נראים. וכאן אנחנו נכנסים ללב הפועם של עולם בטיחות המזון. האתגר הכי גדול פה הוא זיהום מחיידקים, מווירוסים, דברים שאי אפשר לראות, אי אפשר להריח ואי אפשר לטעום. אז איך נלחמים במשהו כזה? הדרך היחידה היא באמצעות פרוטוקולים קפדניים שכולם, אבל כולם, מבצעים באותה דרך כל פעם מחדש. וקו ההגנה הראשון, הבסיסי והכי חשוב, הוא משהו שלמדנו עוד בגן, שטיפת ידיים. אבל כאן זה ממש לא משחק ילדים. זה פרוטוקול מדויק, עם שלבים ברורים, שכל אדם שנכנס לשטח הייצור, לא משנה אם זה המנכ"ל או אורח לרגע, חייב לבצע אותו. אז מה מספר הקסם הזה שכולם מדברים עליו? לא 10, לא 15, 20. 20 שניות שלמות של שפשוף. זה לא מספר שרירותי אגב, זה הזמן המינימלי שהמדע מצא שנדרש כדי להסיר ביעילות את המזיקים האלה. פחות מזה וכל הפעולה פשוט לא שווה הרבה. שכבת ההגנה הבאה היא בעצם יצירה של מעין בועה סטרילית מסביב לקו הייצור. המטרה פה היא פשוטה, למנוע מכל דבר מהעולם החיצון, בין אם זו שערה, חיידקים שנמצאים על טבעת, או אפילו מהטלפון שלנו, להגיע בטעות אל המזון. אבל היגיינה כללית, חשובה ככל שתהיה, היא רק ההתחלה. ישנם איומים הרבה יותר ספציפיים, כאלה שיכולים להיות ממש מסוכנים, והם דורשים נהלים מיוחדים משלהם. בואו ניקח לדוגמה אלרגנים. פה אנחנו מדברים על סיכון שבו אפילו כמות מיקרוסקופית, פירור בלתי נראה, יכול להיות מסוכן מאוד לצרכן בקצה. אז איך מתמודדים עם אתגר כזה? הפתרון הוא הפרדה. הפרדה מוחלטת. חומרים אלרגניים מטופלים כמעט כמו חומר מסוכן. הם מאוחסנים בנפרד, עובדים איתם עם כלים ייעודיים, וקו הייצור עובר ניקוי יסודי מאוד אחריהם. והעיקרון הזה של הפרדה קפדנית הוא כל כך חשוב שהוא מיושם בעוד מקומות, כמו שאפשר לראות כאן, עם ההפרדה בין מוצרים אורגניים לרגילים. המטרה היא תמיד זהה, למנוע כל סיכוי של ערבוב או זיהום צולב. אבל מה קורה כשהאיום הוא לא מיקרוסקופי, אלא משהו פיזי, חד ומסוכן, כמו שבר של זכוכית? במקרה הזה יש רק תגובה אחת, והיא חייבת להיות מיידית. עוצרים הכל. נקודה. וכאן נכנס לפעולה נועל שהוא פשוט גאוני. הוא מבוסס על צבע. כל מה שקשור לטיפול בזכוכית, המברשות, האיים, אפילו הפח המיוחד, מסומן בצהוב. למה? הסיבה פשוטה ומבריקה. כדי לוודא ויזואלית שהאיום הזה מבודד לגמרי, ושבטעות אף אחד לא ישתמש בכלי ניקוי האלה למשהו אחר ויפזר רסיסים בלי לשים לב. וזה קטע אדיר. לפעמים הכללים הכי חשובים הם לא מה כן לעשות, אלא מה אסור לעשות. הכללים האלה הם בעצם רשת ביטחון שנועדה לוודא שאף רסיס קטנטן לא נשאר מאחור או מגיע בטעות לפח הלא נכון.
עד עכשיו דיברנו המון על מניעה, מניעה ועוד פעם מניעה, אבל כל תכנון טוב חייב לכלול גם תשובה לשאלה מלחיצה, מה קורה כשלמרות כל המאמצים, משהו בכל זאת משתבש. גם כאן התגובה היא מדויקת ומדורגת. שימו לב לפרט הקטן והגאוני הזה. פלסטרים כחולים. למה דווקא כחול? כי כמעט שאין בטבע אוכל בצבע כחול בוהק, מה שהופך את הפלסטר למאוד קל לזיהוי אם הוא בטעות נופל. כמובן שבמקרה של פציעה חמורה, כל זה לא רלוונטי, ומופעל נוהל חירום מלא עם קריאה מיידית למדע. ובמקרה של שריפה יש רק מטרה אחת, להוציא את כולם החוצה, מהר ובבטיחה. במצב כזה אין מקום לשיקול דעת או להיסוסים. יש סדר פעולות ברור שמתרגלים אותו שוב ושוב, רק כדי שהתגובה תהיה אוטומטית, כמעט אינסטינקטיבית. אז אחרי שעברנו על כל כך הרבה נהלים וכללים, משטיפת ידיים ועד תרגילי כיבוי אש, נשאלת השאלה, מה בעצם מחבר את כל זה? מה הדבק שמחזיק את כל המערכת המורכבת הזאת? והנה התשובה, הכל מתנקז למסמך רשמי אחד, שנקרא מדיניות האיכות. זה לא סתם עוד רשימת כללים, זו התחייבות כתובה ורשמית. וזה מה שהופך את כל הנהלים האלה מאוד מטלות שצריך לעשות בעבודה, להבטחה של ממש לצרכן הסופי. אז אם חושבים על זה לרגע, כל נוהל וכל כלל שראינו, הוא בעצם חוליה אחת בשרשרת הגנה ארוכה. שרשרת שמגנה קודם כל על העובד, אחר כך על המוצר, ובסופו של דבר, על כל אחד ואחת מאיתנו. וזה מביא אותנו למחשבה האחרונה. עם כל כך הרבה נהלים ופרוטוקולים, האם יש כלל אחד שהוא מעל כולם? הכלל הכי חשוב? אולי בסופו של דבר, הכלל החשוב ביותר הוא בכלל לא כלל שכתוב איפשהו. זו המחויבות. המחויבות האנושית והמשותפת של כל האנשים שם לציית לכל שאר הכללים, כל הזמן. וזה מוכיח שבטיחות, לא רק במזון אלא בכלל בחיים, היא אף פעם לא עניין של מקרה. היא תמיד תוצאה של אלפי החלטות קטנות ובלתי נראות שנעשות נכון.